היי לכולם, מה קורה ומה נשמע? כפי שאתם רואים בכותרת, היום אני באמת הולכת לספר לכם הכל על אבא שלי. קשה לי לפתוח את זה, ואני חושבת שבכל זאת אני צריכה לפתוח את זה, כי אני בעצם צריכה להראות לכם את אנג'לה האמיתית ואת מה שאני באמת עוברת, וכן בא לי לחלוק את זה איתכם. ואני מקווה שתבינו אותי. אני לא שמה פה את הדעות שלי, אולי חלק, לא מתכוונת להתווכח עם אף אחד. אני רק באה ואומרת לכם את הצד שלי שחווה את הסיפור הזה, ואת הצד הזה שעבר בעצם הסיפור הזה. זה התחיל בכיתה ד', שאבא שלי בעצם נכנס לכלא. שנה לפני כן, ההורים שלי רמזו לי על זה, ושאלו אותי, אנג'ל, איך היית מגיבה אם אבא היה נכנס לכלא? אז התחילו לי לחצים בגוף בעצם, ולא ידעתי איך להגיב, פשוט המשכתי עם זה ולא חשבתי על זה. שנה, עברה שנה, כיתה ד', ילדה בת 10, שלא יודעת עדיין כלום בחיים שלה. אבא נכנס לכלא. יום אחרי שאבא שלי נכנס לכלא על העלמת מס. הוא נכנס על העלמת מס. יום אחרי שהוא נכנס לכלא, השוטרים באו אלינו, דפקו אלינו בדלת בארבע בבוקר, והתחילו להוציא דברים, התחילו להוציא את הטלוויזיות, את המחשבים, לקחו לנו את האוטו. כל דבר בעצם אפשרי שאבא שלי יכול להחביא בו דברים, מסמכים וכדומה. לקחו לנו אותו וכמובן החזירו אותו מקולקל, את האוטו בכלל לא החזירו. בהתחלה בכלל היינו בלי אוטו. באותו יום שאבא שלי נכנס לכלא, יום אחרי זה שהשוטרים באו, אמא שלי גילתה שהיא בעצם בהיריון מאבא שלי, מאדם החמוד שהוסיף לנו רק חיוך על הפנים. היום בן 5. אבא שלי נמצא עדיין בכלא, על העלמת מס. אז אמא שלי גילתה שהיא בהיריון, ואני ישר הייתי צריכה להקפיץ את המחשבה מי שאני ילדה בכיתה 10 לילדה בת 18. ברגע שאח שלי הקטן נולד אדם, הייתי כמו אמא שלו. אמא שלי הייתה צריכה ללכת לעבוד. החלפתי לו טיטולים, הייתי איתו, שמרתי על אחים שלי הקטנים. אני בעצם הבוגרת, אני אחות הבכורה, אז אני צריכה לדאוג למשפחה בזמן שאימא עובדת. כמובן שסבתא שלי מצד האימא עזרה לנו, תמיד. וסבתא שלי מצד האבא, כמה שהיא יכלה היא עזרה, היא פשוט מבוגרת. אבא שלי נכנס בעצם לכלא על העלמת מס. הוא העלים מס, קוראים לו רוני ברנס. אני מעדיפה לא לדבר על הפרטים של העלמה והכל. נתנו לאבא שלי 14 שנה לשבת בכלא. בעיניי, לדעתי, אני מקווה שלא יהיה על זה תגובות. ובבקשה לא לרשום על זה משהו. בעיניי ולדעתי, זה לא הסכום של השנים שמגיע לו לשבת שם. אבא שלי יודע שהוא עשה טעות. אנחנו יודעים שהוא עשה טעות, אבל למה להרוס משפחה שלמה? אבא שלי התחיל בעצם לצאת לחופשות נורמליות, של אם זה לישון בבית, והכל רק לפני 5 שנים או 5.5 שנים. היו מקרים שלא ראיתי את אבא שלי גם שנה. אבל תמיד דיברתי איתו בטלפון, תמיד הייתה לי את האפשרות שהוא יתקשר ושאני אדבר איתו. הביקורים שלי, הביקורים שבעצם היינו איתם, שהיינו הולכים לבקר אותו, אני רוצה לספר לכם את על החוויה. אז בגיל 10, כיתה ד', אמא בהיריון, עוד 4 אחים איתי, כולל אני. מה שבעצם ביקור של חצי שעה, זה למה היום אני לא הולכת לביקור של אבא שלי, ביקור של חצי שעה,
מה שבעצם אנשים עוברים שם, זה משהו שהוא לא הגיוני. בשביל לראות את אבא שלי חצי שעה, היינו צריכים בעצם, קודם כל נבדקים, אני אגיד לכם מה שאני בדיוק זוכרת. מביאים תעודת זהות, ואז מורידים נעליים, עוברים, בתור ילדה זה מגניב, עוברים במכונה מגניבה כזאת, ששמים את הנעליים, תיקים, תכשיטים להוריד הכל בצד, ונכנסים לחדר קטן, ארבעה אחים ואימא, ושוטרת, לפעמים היא נחמדה ולפעמים היא לא. יש לה את הדבר הזה של המאבטחים, והיא בודקת אותנו. ואז נכנסים לחדר, כל המשפחות ביחד, לפעמים זה המון, לפעמים זה המון יותר. וזה צפוף, ומייבשים אותנו שם לפעמים גם שש שעות, ובתור ילדה בכיתה ד' זה לא קל להיות סגורה בחדר שש שעות שאת ילדה. ושזה מה שאת צריכה לראות. אחרי 6 שעות, 4 שעות, whatever, פותחים לנו את הדלת, ואנחנו צריכים לעבור עוד חדר, שבעצם בחדר הזה קונים קנטינות, שיחות טלפון והכל, ומחכים בחדר הזה עוד שעתיים. חיכינו, פתחו לנו את הדלת, ואנחנו מתחילים לעבור במנהרה. נכנסנו למנהרה, מנהרה חשוכה, בתור ילדה. לעבור את זה, זה לא קל. לחותי נס ניתה קלסטרופוביה מזה, וזה משהו שישאר לה לכל החיים. השוטרים לפעמים מפחידים, לפעמים צועקים. ואם אתה רץ ומתלהב ממנהרה שאתה ילד קטן, והשוטר יצעק עליך, אז זה לא מקרה שבא לך לעבור. אנחנו נכנסים, עוברים במנהרה, יורדים בהמון מדרגות ועולים אותם חזרה. ויש עוד דרך לעבור את הדבר הזה בעצם, זה מבחוץ. רק אנשים שיש להם בעצם מגבלות, הם ילכו בדרך הבחוץ, עם האור ועם האוויר, ובלי כל השיגונות. נכנסים לחדר, רואים את אבא, זה הדבר הכי מושלם שיכול להיות, שלא רואים את אבא אחרי כמה חודשים. לא ראיתי את אבא שלי כמה חודשים. וזה לא שלא היה אפשרות לא לבקר, פשוט אמא שלי לא יכלה לעבור את זה כל פעם, אישה בהיריון קשה. נכנסים לחדר, רואים את אבא, אבא מביא חטיפים, אבא מביא סוכריות. זה הדבר הכי כיף שאפשר לבקש לילדה שעוברת דברים כאלה. ומבחינתי זה היה תמיד מושלם הביקורים האלה, לראות את אבא שלי חצי שעה בשבילי זה המון. בעצם הביקור הזה איכשהו מתרחש, זה בעצם אבא שלי בצד, אבא שלי ממולי ואנחנו ממולו, ויש חלון שהוא חצי סגור, שבעצם יש אפשרות לראות אותו, להחזיק לו בידיים, וזהו פחות או יותר. אנחנו בתור ילדים קטנים, שהיינו קטנים ולא הייתי ככה גוצה גדולה, עברנו מתחת לחלון, היו שוטרים שצעקו על זה, היו שוטרים שהיו נחמדים ומתוקים והסכימו, וככה היה לי אפשרות לשבת עליו ושלי לחבק אותו ולהיות הכי שמחה בעולם. ובעצם תהליך של 8 שעות שלוקח לך את כל היום בשביל ביקור של חצי שעה, שמהמסע הזה בעצם עוברים טראומות נוראיות, ואני בטוחה שכל מי שבאמת הלך לביקור לכלא מבין על מה אני מדברת, ושבעזרת השם אף אחד לא ילך לביקור בכלא ולא לשום דבר שמתקרב לאזור הזה. אני לא מאחלת את זה לאף אחד לעבור את הדברים האלה. ויש משהו שאני באמת זוכרת, ביום הראשון שאבא שלי נכנס, יום לאחר מכן, שהשוטרים בעצם באו, זה ש... אני זוכרת, הייתי ילדה אמיצה, ראיתי ששוטר מחזיק קלסר של אבא שלי, שרשום רוני ברנס, אני בתור ילדה לא ידעתי על מה מדובר, לא ידעתי כלום. והשוטרים לא אשמים, אף אחד לא אשם. ואני בתור ילדה קטנה לא ידעתי את זה, חשבתי זה שוטרים מחליטים. אז הגבתי באלימות. היה שוטר נחמד, היה שוטר פחות, אתם מכירים את הצדדים בסרטים של זה, וככה זה גם במציאות.
מה שאני זוכרת בעצם זה שהשוטרים בעצם באו וחיפשו ובאוכל ובמגירות ופרקו והכל, וזה טראומה שאתה לא רוצה לפגוש את זה בגיל 10, ב-4 בבוקר, זה בטוח, כי אחרי זה יש מזה סיוטים. אני זוכרת עוד סיוט קטן לפני והרבה שאבא שלי נכנס לכלא, שהייתי בבית ספר ואמרו לי בהסעה שאבא שלי התאבד והשאיר פתק, ואז לא היה לי טלפון, לא היה לי איך לברר ואיך כלום. הדבר היחיד שיכולתי לעשות זה לבכות ולהאמין. יום אחרי זה הייתי עם אבא שלי בבית מלון כמו שצריך, והוא חיבק אותי, ובחיים שלי לא הרגשתי כזאת שמחה. ונחזור עכשיו להיום, לכלא. אני חושבת שאבא שלי מבין את הטעות שעשה, הוא לא יעשה את זה עוד פעם, אני יודעת את זה. נתנו לו 14 שנה בשביל העלמת מס. מה שהכי מעצבן אותי בכל הסיפור הזה, שבעצם אבא שלי עשה טעות, דינה יודעת, אני יודעת, אבא שלי יודע, המשפחה שלי יודעת וכולם יודעים, הוא עשה טעות. אבל למה המדינה צריכה לגרום לזה שלמשפחה שלו יהיה רע? אם אתם עושים כבר לבן אדם רע, למה לגרום את זה למשפחה שלו? נתנו לאבא שלי 14 שנה, אבא שלי מתנהג טוב, אז בעזרת השם יורידו לו גם שליש. אני יודעת לזה שהוא רוצה לעשות חנינה, כמו שאתם יודעים שמשה קצב עשה חנינה והוא השתחרר. ואני מאמינה בזה, ואולי יהיה פה צדק וישחררו אותו. מה שהודיעו שאבא שלי היה אמור להשתחרר ב-22 לאפריל 2018, ובגלל שהוא לא ישלם חוב של 5 מיליון שקל, הוא השתחרר עוד 3.5 שנים במקום עוד 1.5 שנה. זה כבר לא היה 1.5 שנה, והתחלתי לספור חודשים, ומסתבר שזה לא יהיה ככה. זה בעצם משהו שרציתי מאוד לספר לכם, ושתדעו מה אני חווה. אבא שלי ברוך השם התחיל עכשיו לצאת לחופשים. לפני כמה ימים הוא היה פה 3 ימים 72 שעות. זה השעות שהכי אהובות עליי. אני לא הולכת לבית ספר כי אני אוהבת להיות עם אבא שלי, זה מוצדק, והוא בא כל חודש, ואני מחכה לימים האלה כל הזמן וכל הזמן. וזה ימים שאני באמת מרגישה שאנחנו משפחה, ושאנחנו תמיד נהיה משפחה, ושאנחנו משפחה חזקה, ואנחנו נעבור את זה. וזה הכל. זה מה שרציתי לספר לכם. כל פעם שאלתם אותי למה אבא שלי בכלא, זאת התשובה. מה שאני חווה, זאת התשובה. מה שעובר עליי, זאת התשובה. וזה בעצם חלק קטן מהחיים שלי, שמה שאני עוברת, מה שעובר עליי הרבה זמן, ואני מקווה שאנשים יבינו אותי ויאהבו אותי בכל זאת, אם יש כאלה שלא. וזהו, תודה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם המון המון המון, וניפגש בסרטון הבא. ביי.